אני רוצה רגע להציע לכם, אם אתם רוצים לקנות מתנה למישהו, או לעצמכם, ובאמת לעשות בריחה טוטלית ממה שאנחנו נמצאים בו, אבל גם ליהנות מאוד, יש הדרה לוין ארדי, אתם מכירים אותה אולי? כן, היא זמרת. נכון, היא יפה, היא גם שרה, סליחה, גם סינגר סונגרייטרית, מה שנקרא, משוררת, סופרת, ציירת, והיא הוציאה ספר נורא נורא יפה, שנקרא היום שאחרי, וירון פריד כתב על זה במעריב, ירון פריד שאני נורא אוהבת, כתב ביקורת, והוא עשה מעשה נורא מחוכם, הוא אמר, למה שאני אכתוב על הספר, כשהמשוררת עושה את זה הרבה יותר טוב ממני, וציטט שיר שלה, המשכיל בעת ההיא, אם לא ידום, יוכרז כופר ליצן פשפש אדם ראוי לגיהנום, לכל צהלולי הבוז המאוחד של ההמון והבון טון, אשר ענה במקהלה כאוטומט לאיזה בריין כוכב עליון. הפרשנות עליכם, הדרה לוין ארדי, והספר היום שאחרי.